מה קורה חברים? אנחנו סטודיו שמצלם בעצם סרטי תדמית ומעבר לזה קורסים אונליין. אנחנו נמצאים כאן בסט הווירטואלי שלנו על מסך ירוק. אתם יכולים לראות את התאורה המכוונת. יש לנו מצלמה גבוהה למעלה שבעצם מרכינה על המוניטור וככה אפשר להראות את מה שקורה עכשיו. מחר מצטלם פה קורס אונליין של די-ג'יי. אוקיי, הוא הולך בעצם למחור את הקורס שלו, לחתוך, לצלם יום שלם ואז לחתוך למלא קורסים ואז זה שולח. אנחנו מצלמים בעצם שלוש מצלמות בו זמנית. ואז אפשר אחר כך לערוך, ואנחנו מצלמים עם את המסך של המחשב שלו, מה שיקרה פה מחר, אנחנו על מסך ירוק מאחורינו, הכל יכול להימחק בשנייה ולהחליף צבעים ורקעים. כמובן שזה לא יהיה פה, הכל יהיה זה, עם מיקסר כמו שצריך, סאונד, נק מייק לכל מה שקורה פה. אנחנו סטודיו מהגליל העליון, יש לנו אחלה מחירים, לפי שעה. אז אם יש לכם קורס אינטרנט, יש לכם איזשהו רעיון בראש שאתם רוצים לצלם, שתדעו שאנחנו פה בגליל העליון מחכים לכם. בכיף אתם, אחלה מוזמנים, יאללה ביי.